הצירוף באחרית הימים. במשך ההיסטוריה כולה דבק עם ישראל בכללו במורשתו ובאמונתו, ודווקא בימינו לקראת אחרית הימים מתהווה תהליך מעניין. מצד אחד אנו רואים את תהליך החזרה לשורשים שמתפתח בעם ישראל בהמוניו, אך מן הצד השני ישנו גם תהליך קיצוני של התרחקות מן הדת, ובקצה האחד ניצבים שומרי התורה הנזהרים בקלה כבחמורה, ומנגדם בצידו השני של המתרס לוחמים יהודים בתורה ומנסים לכפור ביהדות. תקופתנו, תקופת עקבות המשיח, כבר מתוארת בחז"ל כתקופה שלא תהיה קלה. חז"ל מסבירים כי התקופה שטרם ביאת הגואל תהיה תקופה של בירור וצירוף בין אלו המחזיקים באמונה באמת לבין אלה שיבחרו לנטוש אותה. הנביא דניאל התנבא על אותם ימים ואמר כי סתומים וחתומים הדברים עד את קץ, התבררו והתלבנו והצרפו רבים, והרשיעו רשעים, ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו אשרי המחכה, ויגיע לימים 1335. הנביא זכריה גם הוא כותב, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב, הוא יקרא בשמי ואני אענה אותו, אמרתי עמי הוא, והוא יאמר השם אלוקי. במה הדברים אמורים? מדברי רב חי גאון נראה שהזיכוך המדובר יהיה על ענייני אמת ואמונה, וכל דבריו. מפני מה תינתן הרשות לארמילוס, שהוא גוג, להרוג את משיח בן יוסף, כדי לשבור לב החולקים בישראל ואין להם אמונה, שהם יהיו קטני האמונה שבישראל, ויאמרו זה האיש אשר אנו מקווים לו וכבר בא ונהרג, ולא נשאר להם עוד ישועה, ויצאו מברית ישראל, ועליהם הוא אומר עמוס בחרב ימותו כל חוטאי עמי, האומרים לא תגיש ותקדים בעדנו הרעה. נמצאו אלה אשר יישארו בירושלים, יצרפו ויזקקו. את הדברים מרחיב הרמב״ם באיגרת תימן, כי בהאריך לנו הימים בגלותנו ובבוא הצרות עלינו יצאו רבים מן הדת, וכצתם לא יתחדש להם ספק ולא תתבלבל סברתם, שנאמר יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים והרשיעו רשעים ולא יבינו כל רשעים והמשכילים יבינו, שאפילו המשכילים האמה והמבינים שעברו עליהם צרות ועמדו כנגדם ונשארו באמונתם בשם ובמשה עבדו, עדיין יעברו עליהם צרות קשות ורעות יותר מן הראשונות שעמדו כנגדם, עד שיתחדש להם ספק ויתעו, עד שלא יתבהר להם כי אם מעט מזהיר כמו שאמר שם, ומן המשכילים ייכשלו לצרוף בהם ולברר וללבן עד את קץ כי עוד למועד. הרמב״ם מוסיף וכותב שכל הצרות באחרית הימים הן ניסיונות לאמונה ולאמת, ואתה אחינו חייבים אתם להטות אוזניכם ולשמוע מה שאסדר לפניכם, ותלמדוהו לטף ולנשים כדי שיתקיים להם מה שיסתפק מאמונתם, ותתחזק בנפשותם האמת שאין לזוז ממנה, ואתם אחינו חזקו ואמצו וישענו על הפסוקים האלה האמיתיים, ואל יפחיד אתכם תוקף יד האויב עליכם בחולשת אומתנו, שכל העניין הזה אינו אלא רק ניסיון ובחינה להראות אמונתכם וחיבתכם בעולם. מוסיף הרמב״ם וכותב
שהיסודות של אותה אמת הונחו במעמד הר סיני ועברו בתורשה לעם ישראל בדורות הבאים, לכן יהיה בכוחם לעמוד בניסיונות של אחרית הימים, ושלא יחזיקו בדת האמת בעיתות כאלו, אלא חכמים יראי השם מזרע יעקב, הזרע הטהור והנקי, והם האנשים שעמדו אבותם על הר סיני ושמעו הדיבור מפי הגבורה ושלחו ידיהם ואמונתם לברית עם השם וקיבלו על עצמם המעשה והקבלה ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. בקטע הבא מגלה הרמב״ם דבר גדול ונורא, וזה לשונו: יש לדעת שכל מי שנטע מדרך הדעת הנתונה במעמד האור, שאינו מזרע האנשים ההם, וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה על כל המסתפק בנבואה שלא עמדו אבותיו על הר סיני. כלומר, הניסיונות באחרית הימים יהוו מעין נפל הניפויים של אלמנטים זרים שנכנסו לעם היהודי בדלת האחורית. וכך כתב בעל החפץ חיים: ואל נא נתפעל מהצלחת הכופרים, כי גם דבר זה הוא חלק מהניסיונות. והתשובה לשאלה זו מדוע מצליחים הכופרים מפורשת בתורה: כי יקום בקרבך נביא, כן, ונתן אליך אות או מופת, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נלך אחרי אלוהים אחרים, לא תשמע את דברי הנביא ההוא, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם, לדעת הישכם אוהבים את השם. לכן מפורש בכתובים אלו כי אפשר שכאשר יקום נביא שקר להסית ולהדיח, ויתן עוד בשמיים, כי מחר תעמוד החמה במקומה, ייתנו לו כוח מן השמיים שיתקיימו דברים אלו, והחמה תעמוד. ומפני מה הוא כך? כי מנסה השם אתכם. וגם כן בעקבתה דמשיכה, דכתיב בזכריה: וצרפתים כצרוף הכסף, ובחנתים כבחון הזהב, שצריך להיות קודם בו המשיח צירוף אחר צירוף, ובחינה אחר בחינה, ואין מקום לתמוע על הכוח שניתן לנביאי השקר בימינו, כי מנסה השם אותנו. מובא בקובץ מאמרים לרבי אלחנן וסרמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.